אז חסכת כסף, ואתה רוצה להשקיע בנדל"ן? אך ללא ידע על איפה, איך, כמה ולמה. כאן נכנסת לתמונה חברת שור יזמות. שור יזמות אינה חברת תיווך, אלא חברת היזמות מספר 1 בארץ לרכישת נכסים עם פוטנציאל תשואה גבוה ועליית ערך. עסקאות אקזיט, נדל"ן מניב וקרקעות לבנייה בארץ ובחו"ל. בשור יזמות אנחנו איתך מההתחלה ועד הסוף. לקוחות החברה נהנים מאיתור נכסים, הבנת הפוטנציאל הטמון בנכס, השבחה ושיפוץ הנכס, מחירה או השכרה של הנכס. בשור יזמות אנו פועלים בתחום הנדל"ן מספר שנים, ובשיתוף פעולה מלא עם חברות המובילות בתחום, דבר המקנה לנו יתרון מרשים בתחום היזמות וניהול פרויקטים. בין אם אתה צריך ייעוץ אישי או ליווי השקעה, שור יזמות תלווה אותך לעסקת הנדל"ן הכי מתאימה לפרופיל האישי שלך. שור יזמות, איתך לאורך כל הדרך.